אחים יקרים, כדי שתבינו מה זה כיבוד אב ואם, אני רוצה לספר לכם סיפור. הייתה איזה אמא שתמיד הייתה מגיעה ואומרת לי, תשמע, תברך את הבת שלי לזיווג הגון. אמרתי לה, בעזרת השם, השם יזכה אותה, שיהיה לה זיווג הגון. ובאמת האישה הזאת, הבחורה הזאת, שנים הייתה תקועה. היא, אח שלה, ועוד אחות, ועוד אח, ועוד אחות. כל המשפחה תקועים, אין להם שידוכים, לא מוצאים. זה לא מוצא אישה וזאת לא מוצאת בעל, בלגן שלם. הלכתי למשפחה הזאת לראות מה קורה, מה מתרחש. אני תמיד מעודד אותם, מחזק אותם, השם יעזור, יהיה בשורות טובות. לא עלינו, לא על עם ישראל. האמא של הבנות והבנים, האמא הזאת נהייתה אלמנה, בעלה נפטר. אז אותה בת, מה עשתה? לקחה את אמא לביתה והמצאה אותה, לקחה אותה במקום לזרוק אותה לבית אבות, לקחה אותה הביתה. שימו לב אחים יקרים, אותה אמא שלקחה את אמא לביתה וטיפלה בה במסירות נפש, עד היום היא מטפלת בה במסירות נפש. כל הבנים והבנות התחתנו. זאת אומרת, לפעמים יש ניסיון קטן בחיים שהוא משנה את החיים. אתה עומד בניסיון הזה, החיים משתנים. הזוהר הקדוש אומר, ראה הים וינוס. שואל הזוהר הקדוש, מה ראה הים וינוס? ראה את ארונו של יוסף. שיוסף הצדיק, שימו לב, הגיע אליו אשת פוטיפר ואמרה לו, בוא תעשה איתי עבירות. אמר, אני לא מוכן בשום פנים ואופן. וינוס ויצא החוצה. אומרת התורה הקדושה, יוסף הצדיק ברח, בזכות זה עם ישראל נבקע להם הים. לפעמים יש ניסיון אחד בחיים שאתה עומד בו, כל החיים משתנים, הכל נראה אחרת, כל החיים נראים אחרים לגמרי. חייב להתגבר על ניסיונות. אתה לא יודע איזה ניסיון ישפיע עליך שפע, ברכה והצלחה. השם רוצה להוריד את השפע, שפע אותיות פשע, אומר הארי הקדוש. הפשע הורס את השפע. צריך להתחזק ולעמוד בכל הפיתויים ששם לנו היצר הרע.